כשמכינים חומוס או פלאפל, תוך כדי שמשרים את החומוס, אם ככה עושים לחומוס ומחליפים את המים מדי פעם, אז כל הקליפות שעל החומוס, הכל יורד, ואז הכל יוצא יותר טעים. אחרי ההשריה וההפרדה, החומוס נראה צהוב ויפה. לעומת זאת, הכיור נראה מלוכלך. הבדלי הצבע בולטים בעיקר כשמסתכלים על החומוס שקצת נפל לי לתוך הכיור. לפלאפל טוב כדאי שהכמון יהיה טרי, אז אנחנו טוחנים אותו על המקום. ריח מטורף. כפית כמון טרי לתוך הלימון והשום ביחד, וכפית מלח. החומוס בלי הקליפה הוא ממש צהוב, ככה הוא צריך להיות. זה הסוד לחומוס איכותי, או פלאפל איכותי. ואני טוחן אותו במטחנת בשר. אני מכניס גם פטרוזיליה וקצת בצל. הוספתי קצת אבקת אפייה וקמח תפוחי אדמה בגלל שיש לי בדודה עם צליאק, את הלימון עם המלח והרבה הרבה שום וכמון, ואני מערבב את הכל. חלק אני שם פה בקערה נפרדת, כי יש חוק במשפחת לוריה שכשמפעילים מטחנת בשר אז אסור לטחון רק חומוס וצריך גם לטחון בשר, אז אני מכניס חתיכה שומנית מהאנטריקוט לבפנים. הפלאפל זה רק תוספת, כמובן שהסטייקים זה העיקר.